ישיבת מיר הינה מורשת של אב ובן, סב ונכד, בבחינת שוב אין התורה פוסקת. יש לי את הכבוד והעונג לכבד ולהתכבד, לרגש ולהתרגש, ולקרוא לדואט מיוחד עם אבי מורי וראשי, החזן הראשי, שהלוואי ואצליח לגעת בשולי אדרתו, בברכה חמה שאבא ואמא יזכו שהתורה לא תפסוק מזרם עד עולם. אבא, בבקשה, עמוד לימיני לסמכייני.
Toyer up. This is